נלמד ביחד את השיחה בליקוטי שיחות חלק ט"ז שמות ג. בפרשתנו, פרשת שמות, מסופר על לידת משה רבנו. משה רבנו היה ביאור לאור גזירת פרעה, כל הבן הילוד היאור התשליחו, ובת פרעה מצילה את משה רבנו. מרים שעומדת בסמוך ורואה איך שבתיה בת פרעה מושיטה את ידה ורואה את משה בתיבה, אומרת לבת פרעה, אילך וקראתי לך אישה מנקת מן העברים ותעניק לך את הילד? ביום תאמר לבת פרעה לכי ותלך הילמה ותקרא את אם הילד. מרים קוראת לאמא שלה יוכבד, כי משה רבינו לא רצה לינוק מפה תמה. ותאמר לבת פרעה, הליכי את הילד הזה, והניקו לי, ואני אתן את שכרך. ותיקח האישה והילד ותניקהו. כלומר, משה רבינו חוזר לאמו בזכות מרים. ממשיכה התורה, פרק ב' פסוק י', והגדל הילד, ותביאהו לבת פרעה, והיא לה לבן. ותקרא שמו משה, ותאמר כי מן המים משיתיהו. משה רבינו גדל, ואז האמא שלו מביאה אותו לבת פרעה, והיא קוראת לו בשם משה. פסוק הבא, י' ויהי בימים ההם, ויגדל משה, ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. והתורה מספרת את המשך הדברים, איך שמשה רבינו מציל את אותו יהודי. רש"י, בפסוק השני שנאמר ויגדל משה, כותב רש"י, ולא כבר כתיב ויגדל הילד. לפני פסוק אחד כבר כתוב ויגדל הילד. מה זה פעם נוספת ויגדל משה? אמר רבי יהודה ברבי אלעאי, הראשון לקומה והשני לגדולה, שמינה הוא פרעה על ביתו. פעם הראשונה שבפסוק י' כתוב ויגדל, כוונה פשוט שהוא גדל לקומה. פעם השנייה שכתוב ויגדל משה, הכוונה גדולה, פרעה מינה אותו על ביתו. עד כאן דברי רש"י. דברי רש"י דורשים ביאור. לכאורה, מה היה קשה לרש"י בכפל ויגדל? הרי ברור, הויגדל הראשון מדבר בהמשך לתקופת היניקה שמשה רבינו היה אצל אמו חבדל את חודש, תקופה של היניקה, והתורה אומרת ויגדל הילד, הוא כבר לא היה זקוק יותר ליניקה. ויגדל השני בפסוק י' ויגדל משה, זה גדילה שנותנת את האפשרות להמשך הסיפור ויח את המצרי. מה היה קשה לרש"י בכפל הדברים? כולם מבינים, הראשון ויגדל זה גדילה מגמילה של יניקה, והיגדל השני זה גדילה שהוא יוצא כבר אל אחיו. דבר נוסף שעלינו להבין, רש"י בדרך כלל שמסביר משהו, הוא לא מביא את השאלה, הוא מיד אומר את התשובה. כאן רש"י אומר, והלא כתיב כבר ויגדל הילד. מדוע רש"י מביא את השאלה ומדוע הוא לא מבאר מיד ויגדל משה לקומה? דבר נוסף, מה הכוונה הראשון לקומה? הרי שילד נגמל מיניקה, הגדלות שלו זה לא לגובה. שילד נגמל מיניקה והוא בן שנתיים, אז הוא גדל במשקל, כושר דיבור, שכל, זה לא דווקא בקומה. מה הדיוק גדל בקומה? אם הכוונה והיגדל זה גמילה מיניקה, הגדילה היא לאו דווקא לגובה, זה גדילה באופן מושלם, באופן כללי, לכל איבריו התפתחות. דבר נוסף, מאיכן רש"י לוקח בפשוטו של מקרא, שהכוונה והיגדל השני זה שפרעה מינה אותו על ביתו? הרי בהמשך הדברים כתוב ש משה רבינו יוצא ורואה מה שקורה עם אחיו, והוא לוקח אחריות,
רש"י מביא שויגדל משה בפסוק השני, הכוונה בנוגע למינוי של פרעה על ביתו. עוד שני דיוקים קטנים, הרי השאלה של רש"י זה על כפל המילים ויגדל, הן בפסוק י' והן בפסוק י' א'. מדוע שרש"י מצטט בפסוק השני ויגדל, הוא מביא ויגדל משה? הרי השאלה לא מהמילה משה, השאלה מהעניין של ויגדל בכלל. מדוע הוא מצטט בדיבור המתחיל את המילה משה? בדיוק האחרון למדנו פעמים רבות שאם רש"י מציין את שם בעל המאמר, הוא רוצה בזה ליישב איזו שאלה שיכולה להתעורר אצל תלמיד ממולח. מדוע רש"י מביא כאן את הדברים בשם אומרו, בשם רבי יהודה בר אילאי? איזה תשובה ואיזה תוספת הסבר מתווסף לנו בדברים באמצעות ידיעה שאת הפירוש הזה אמר רבי יהודה בר אילאי? ממשיך הרבי בסעיף ג', לכאורה היה ניתן לומר שרש"י רוצה להסביר שויגדל כאן אין הכוונה לומר בשנים, כי אם הכוונה בשנים התורה הייתה מפרטת כמה שנים הוא גדל. הכוונה ויגדל חשיבות. אבל אם כך, שכוונת הדברים שויגדל השני זה בחשיבות, מדוע רש"י מיד לא מבאר ויגדל בחשיבות? הרי ויגדל הראשון זה ברור שזה מיותר, ויגדל מיניקה, אבל ויגדל השני זה חשיבות. אז רש"י היה צריך מיד ללכת לבאר את הויגדל השני, שפרעה מינה אותו על ביתו. ועצם הדבר שויגדל, המשמעות כאן גדילה בחשיבות ולא בשנים, מזה שהתורה עצמה לא מפרטת מספר שנים וכוונת הדברים לגדילה בחשיבות, את זה כבר למדנו גם לאל. בנוגע ליצחק אבינו התורה אומרת ויגדל הילד ויגמל, ולאחר מכן כתוב ויגדל האיש וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. הנה מצינו בפירוש בנוגע ליצחק אבינו שהמילה ויגדל פעם ראשונה הכוונה לומר גדילה פיזית, גמילה מיניקה, והגדילה השנייה הכוונה לומר גדילה בנכסים, שהיו אומרים שהנכסים של יצחק זבל פרדותיו של יצחק יותר מכספו וזהבו של אבימלך. אם כך, כבר אנחנו מבינים שאם כתוב בתורה ויגדל פעמיים, הראשון זה גדילה פיזית והשני זה גדילה משמעותית של חשיבות. מדוע רש"י צריך לחזור על הדברים כאן? הסבר הדברים, בוא נראה איך מתחיל פסוק י' ויהי בימים ההם ויגדל משה. פסוק י' אמרנו שמשה רבינו גדל ויוכבד מביאה אותו לבת פרעה והיא קוראת לו משה. מיד לאחר מכן התורה אומרת ויהי בימים ההם, כלומר באותם ימים שקראנו עליהם בפסוק הקודם. נשאלת השאלה, רגע, אם הכוונה שמשה רבינו גדל רק מיניקה והוא כרגע בן שנתיים, ויהי בימים ההם ויגדל משה וייצא אל אחיו? יכול להיות דבר כזה שילד בן שנתיים שנגמל מיניקה הוא כבר יוצא אל אחיו? כלומר השאלה של רש"י מהנאמר והיא בימים ההם, כלומר מדובר על אותם ימים שדיברנו שהוא נגמל מהיניקה, וזה מכריח את רש"י לבאר שמה הכוונה והיגדל הראשון? אין הכוונה שהוא כרגע גדל מיניקה בלבד, אלא עיקר העניין זה והיגדל הראשון שהמשמעות לקומה, כלומר זה צמיחה של ילד שהגיע למספר שנים לאחר התקופה של גמילה מיניקה. אם נשאל איך קוראים לו ילד, מצאנו כבר שיוסף הצדיק שהיה בן 16-17, ראובן קורא לו הילד איננו, אל תחטאו בילד.
כלומר גם ילד בן 17 נקרא עדיין ילד. ומזה שנאמר והיא בימים ההם ויגדל משה, חייבים לומר שהגדילה הראשונה אין הכוונה לומר גדילה פיזית של שנתיים ימים לאחר תקופת היניקה. כי איך יכול להיות שבאותם ימים הוא כבר לוקח אחריות על אחיו בגיל שנתיים? על כורכך שויגדל הראשון הכוונה לומר בקומה. וזה עיקר החידוש. ואז מובן שויגדל השני, מה הכוונה? הכוונה היא בחשיבות. כלומר, מזה שויגדל השני כתוב בימים ההם. וכאן מסופר על גדילה שהוא נהיה אדם שלוקח אחריות, זה משנה את המשמעות של ויגדל הראשון, שאין הכוונה לומר גמילה מינקות, אלא הכוונה לומר שהוא בפירוש גדל לקומה. שאלת השאלה, איך יכול להיות שיוחבד החזיקה את משה מעבר לשנתיים הראשונות של תקופת היניקה? מה, בת פרעה הסכימה שהיא תמשיך להחזיק אותו? הרי לכאורה ברגע שכל הנימוק היה, אני אקרא לאישה מהעבריות ותעניק לך את הילד. הסברת הדברים פשוטה. יוחבד, שזכתה לקבל את הבן שלה משה לאחר שהוא היה ביאור, היא השתדלה כמה שיותר להשאיר אותו אצלה. זה הרי בנה. והיא התחילה לומר לבתיה נימוקים, הסברים שונים, לבאר לה, תראי, נכון שהילד כבר לא צריך לנוק, אבל הילד קשור אליי, וזה לא רצוי לנתק אותו ממני, הוא עדיין קטן, וככה היא משכה אותה משך זמן. ובמילא, הוא היה אצלה לא רק בתקופה של השנתיים הראשונות, הוא היה אצלה עד גיל 6, 5, 6, או אפילו עד גיל 11, 12, כל זמן שהיא הצליחה לשכנע את בת פרעה, שכדאי לטובת הילד להשאיר אותו אצלה, כי הוא התרגל אליה וכו'. נו, אחרי שהגיע הילד כבר לגיל 12 מקסימום, או מינימום לגיל 6, אז כבר לא היה לה אפשרות כבר יותר לתרץ תירוצים שהילד חייב להיות אצלה. ואז היא החזירה אותו בחזרה לבת פרעה. כלומר, לכן הויגדל הראשון זה לקומה, מכיוון שיוחבד ניסתה בכל האפשרויות להשאיר אותו אצלה. ומזה שהתורה אומרת שבימים ההם הוא כבר לקח אחריות, על כורכך שהוא גדל אצל אמו ויגדל לקומה. כלומר, פשוט הוא גדל כמה שנים. נשאלת השאלה, נו, הוא עכשיו בגיל 7 או בגיל 12. מה הכוונה ויגדל השני? אומר רש"י, מינה הוא פרעה על ביתו. כלומר, זה היה חשיבות בענייני פרעה. תפקיד מסוים. כי אחרי הכל הוא היה גיל צעיר. או שהוא היה בן 6-7, 5-6, סליחה, או שהוא היה בן 12, מקסימום. והיא מחזירה אותו לבת פרעה. לא יכול להיות שבגיל כזה הוא ימנה אותו להיות מלך, אבל הוא מינה אותו תפקיד על ביתו. כמו שיוסף הצדיק בגיל 17-18 היה ממונה על בית פוטיפר. איך יכול להיות שפרעה ממנה ילד, נער בן 12, להיות ממונה על ביתו? אומר רש"י, ויגדל משה. מה זה ויגדל משה? אם היה כתוב סתם ויגדל, לא היינו מבינים מה פתאום הוא ממנה אותו על ביתו. משה הזכיר לפרעה כל הזמן את החביבות המיוחדת שביתו, בתיה, משתה אותו מן המים. את הנס שהיד שלה התארכה כמה עמות. ויגדל משה, רש"י מוסיף את המילה משה, בגלל החביבות המיוחדת שהיה למשה בעיני בת פרעה, עד כדי כך שהתורה אומרת ואי לה לבן, זה השפיע על פרעה האבא שהוא ראה איזה חביבות יש למשה אצל ביתו שהיא זאתי שמשתה אותו מן המים וכולי. הנשיאת חן הזו גרמה שהוא הפקיד אותו להיות ממונה על ביתו למרות שהוא היה צעיר. כמו שמצינו אצל יוסף הצדיק שלמרות שהוא היה בן 17 פוטיפר מינה אותו על ביתו מבלי להתחשב שהוא נער עברי והוא עבד.
כי ברגע שיש חביבות מיוחדת, בחביבות מיוחדת ממנים מישהו גם אם הוא לא מתאים ממש לפי הגיל. וכדי להביא ראיה שמטילים תפקיד על אדם שלכאורה הוא לא ראוי לזה מצד השנים, אבל הוא חביב והוא מוצא חן בעיני הממונה, כדי שזה יתקבל יותר טוב ויובן אצלנו, שיכול להיות נער בן 11-12, או כמו יוסף שהיה בן 17-18 ונהיה ממונה על בית פרו או על בית פוטיפר, על זה רש"י מביא את שם בעל המאמר. בענייננו, רבי יהודה ברבי אלעאי. הגמרא מספרת שרבי יהודה היה עני מאוד, עד כדי כך שלו ולאשתו היה בגד אחד בלבד, שרבן שמעון, בגד אחד מעיל, ושרבן שמעון בן גמליאל גזר תענית, הוא לא יכל לבוא כי לא היה לו בגד ללבוש, היה להם בגד אחד. למרות זאת מצינו שהקיסר מינה את רבי יהודה להיות ראש המדברים בכל מקום, הוא מינה אותו קיסר על בית הנשיא. לכאורה, לפי מצבו החיצוני ותנאי חייו, הוא לא היה מתאים להיות ראש ומנהיג בענייני המלכות. אדם שהוא עני ועני מרות, שיש לו בגד אחד לא ולאשתו לצאת החוצה, אז איך ממנים אותו? אבל מכיוון של רבי יהודה בר אלעאי היה נשיאת חן מיוחדת בעיני המלכות, למרות מצבו הגשמי שלו היה שפיר לחלוטין, הנשיאת חן שלו גברה בעיני הקיסר, והוא מינה אותו ראש המדברים. אומר רש"י, גם בענייני זה זה כך. נכון שמשה היה צעיר מאוד, נער, אבל היות והוא היה כל כך חביב בעיני בת פרו, שמשתה אותו מן המים ואילה לבן, הוא נעשה חשוב בעיני פרו, עד כדי כך שויגדל השני, שזה היה גם בגיל צעיר יחסית, מקסימום גיל 12, מצד החביבות, הוא מינה אותו על ביתו. עד כאן להבנת הדברים על פי פשט. מיינה של תורה, ברש"י הרי יש סודות. כל העניינים שאנחנו מוצאים בגשמיות נובעים מעניינים רוחניים. במיוחד אצל משה רבינו, שלמטה הוא היה בדיוק כפי שהוא למעלה. כידוע, משה רבינו היה נשמה דאצילות. נשמה דאצילות נמצאת כאן בעולם הזה כמו שהיא בעולם העליון. מובא בזוהר הקדוש על המילים ותער האישה ותלד בן ותראה אותו כי טוב. שואל הזוהר, מהי כי טוב? אמר רבי חייא, דאיתיילד מעול, הוא נולד מעול. כי ברית נקראת טוב, כנאמר אמרו צדיק כי טוב. זה דברי רבי חייא. רבי יוסי אומר, נהירו דשכינתא נייר בי, חמא דבשתא דאיתיילד יתמלא כל ביתא נאורה. ותראה אותו כי טוב היה, וכתיב הירא אלוקים את האור כי טוב, ועל דא כי טוב וכתיב וכולו הווה. דעת רבי יוסי, מה הכוונה ותראה אותו כי טוב? שהיא ראתה עליו את אור השכינה, כי שהוא נולד הבית התמלא אור, ותראה אותו כי טוב, כמו שכתוב היה אלוקים את האור כי טוב. מסיים הזוהר ואומר, וכולו אבא. כלומר, שני הדברים היו, גם הוא היה מהול משה רבינו, וגם שהוא נולד הבית התמלא באור השכינה. מה ההבדל בין דעת רבי חייא, שאומר שהוא נולד מעול, לדעת רבי יוסי שנתמלא הבית כולו אורה? בעצם זה גם הגמרא אומרת. הגמרא אומרת במסכת סוטה שהוא נולד מעול ונתמלא הבית כולו אורה. מה ההבדל משני הבחינות הללו? נולד מעול זה מראה על המעלה והשלימות שלו עצמו, שהנפש האלוקית מהירה בגילוי ללא כיסוי של האורלה. האורלה זה האלם והאסתר של היצר הרע. אחד השמות של היצר הרע זה ערל. משה רבינו נולד מהול על ידי המילה שהקדוש ברוך הוא מעל אותו. כנאמר, ומעל השם אלוקיך את לבבך. זה מילה שיותר נעלית ממילה שנעשית על ידי בשר ודם. זה מילה שיותר גבוהה משם הוויה. מילה שבאה מהקדוש ברוך הוא מעצמו למעלה מהשתלשלות. זה המעלה שנולד מהול, השלימות העצמית של משה רבינו.
הדרגה השנייה שנתמלא הבית כולו אורה, זה מראה על המעלה והשלימות של משה רבינו, עד כמה הוא משפיע לזולת ולכל העולם. שני המעלות הללו, המעלה העצמית של משה רבינו והמעלה שלו בהשפעה לזולת, שניהם היו אצל משה רבינו תכף כשהוא נולד. לא רק המעלה האישית שלו, כפי שהרמב״ם כותב, שמשה רבינו היה נבחר כל מין האדם למעלה מהעולם, כל כולו היה דבוק ומיוחד באלוקות, היה לו גם את המעלה של השפעה לזולת. ראיה מהמנה, רואה ומשפיע לבני ישראל את כל העניינים הרוחניים והגשמיים שלהם ועל ידם לכל העולם. כפי שחזל אומרים על המילים, ומשה היה רואה, היה מתוקן לכך תכף כשנולד. ההבדל הזה, לפי דעת רבי חייא, שאומר שהוא נולד מהול, לדעת רבי יוסי, שאומר שהוא נולד והבית התמלא כולו אורה, מסביר אבא של הרבי בהערות על הזוהר, שרבי יוסי ורבי חייא, כל אחד דורש לפי הבחינה שלו. רבי יוסי, הדרגה שלו זה ספירת היסוד. סליחה, רבי חייא, הדרגה שלו זה בחינת היסוד. ורבי יוסי, הדרגה שלו זה בחינת המלכות. מה ההבדל בין יסוד, ספירת היסוד, לספירת המלכות? מבואר בחסידות שספירת היסוד זה הסיום של השש ספירות מחסד עד יסוד שנקראים זער אנפין. וזה מבטא את עולם האצילות, כי עולם האצילות זה סוף המקום של המשפיע. סוף עולמות האלוקיים זה דרגת היסוד. מה זה בעבודת השם? הדביקות וההתקשרות באלוקות של האדם בעצמו. שלימות עצמו של האדם. מה זה ספירת המלכות, שזה דרגת רבי יוסי? זה השפעה למטה לעולמות בריאה, יצירה, עשייה. מלכות היא הספירה שעומדת בין אצילות לביאה, והיא ממשיכה לעולמות בריאה, יצירה, עשייה. מה זה בעבודת השם? השפעה על הזולת. זה שרבי יוסי אומר שנתמלא הבית אורה, זה ספירת המלכות, זו הבחינה של רבי יוסי. השלימות של האדם זה בהשפעה שלו על הזולת. כמה שאדם יורד יותר מהמדרגה שלו, זה מבטא יותר את השלימות שלו. כי בעצם רבי יוסי ורבי חייא לא חולקים במציאות. לפי שניהם, משה רבינו נולד גם מהול, וגם נתמלא הבית כולו אורה. המחלוקת ביניהם, מה היה העניין העיקרי שיוכבד ראתה? מה היא הרגישה בעיקר? את המעלה האישית שלו, או את המעלה שהוא משפיע על הזולת? האמת היא שהיכולת לרדת ולהשפיע לביאה, לעולמות בריאה, יצירה, עשייה, זה מבטא את השלימות שלו ותראה אותו כי טוב הוא. כי שספירת המלכות יורדת לאבות את היש, שעולמות בריאה, יצירה, עשייה, מתגלה ומתבטא כוח האינסוף שמציאותו מעצמותו. שיש הכוח של העצמות שיכול לאבות יש מעין בעולמות הגשמיים. ככה זה גם בעבודת השם. הירידה להשפיע על הזולת מגלה ומבטא את השלימות האמיתית של האדם, כמה שהוא יכול לרדת למטה להשפיע על הזולת. כמו שלמדנו בחסידות, שפשיטות הנפש מתגלית מתי שאדם מדבר לזולת. הדרגות הכי גבוהות זה מתי שאדם מדבר ומשפיע לזולת. ושני הדברים היו אצל משה רבינו. הזוהר אומר, על דא כי טוב הוא. שני הדברים היו. זה בדיוק מה שרשי אומר בפרשתנו. ויגדל משה, אומר רשי, ועלו כבר כתיב, ויגדל הילד. אמר רבי יהודה בר אילאי, הראשון לקומה והשני לגדולה שמינה הוא פרעה על ביתו. הילו הם שני הבחינות שדיברנו בלידה שלו. זה שהוא מעול, זה השלימות האישית שלו. וזה שהוא מינה אותו פרעה על ביתו, זה השפעה על הזולת. כי אצל צדיקים ובוודאי אצל משה רבינו, כל ענייניו הגשמיים משתלשלים מענייניו הרוחניים. משה רבינו למעלה ולמטה היה באותו מדרגה. אבל יגדל משה, שנאמר אצל משה שהראשון לקומה והשני לגדולה, זה משתלשל מעניינים הרוחניים. קומה זה מורה על השלימות שלו עצמו, כמו נולד מהול, זה מה שאתה לעצמך.
וזה שפרו מינה אותו על ביתו, זה השלמות בהשפעה על הזולת, מה שאמרנו, נתמלא הבית כולו אורה. וכל אחד מהתנאים דורש לפי הבחינה שלו. רבי יוסי שזה מלכות, מדבר על ההשפעה על הזולת, ורב חייא שזה יסוד, מדבר על ספירת היסוד, שזה העניין שנולד מעול. רש"י מביא את הדברים לא בשם רבי יוסי ולא בשם רב חייא, כי זה דברי התנאים בזוהר הקדוש. רש"י מביא את הדברים בשם רבי יהודה בר אילאי. מה הבחינה של רבי יהודה בר אילאי? מבואר בחסידות שרבי יהודה בר אילאי זה גם דרגתו בחינת המלכות, דומה לרבי יוסי. אז מה ההבדל ביניהם, בין רבי יוסי לרבי יהודה בר אילאי, אם שניהם זה ספירת המלכות? בספירת המלכות יש שני צדדים, איך שהמלכות נמצאת בתוך עולם האצילות, ואיך שהמלכות יורדת להשפיע לביאה. קודם דיברנו רבי חייא, רבי חייא זה בכלל זעיר אנפין, זה המשפיע לכשעצמו. ספירת המלכות יש לה שני בחינות. וזה ההבדל בין רבי יוסי לרבי יהודה בר אילאי. רבי יוסי זה הבחינה של המלכות שיורדת לבריאה, יצירה, עשייה. ורבי יהודה בר אילאי זה הדרגה של המלכות איך שהיא בעולם האצילות. וזה נרמז בשמות שלהם. יוסי בגימטריה אלוקים, ספירת המלכות. שם אלוקים ולא שם הוויה. בשם אלוקים עצמו זה גימטריה, זה אלם ואסתר. יהודה זה מלשון הודעה וביטול. זה הרי עניינה של ספירת המלכות. רואים בה בגלוי את הביטול, לא באלם של גימטריה. בשם יהודה רואים את ארבע אותיות של שם הוויה. רבי יוסי שמרמז על מלכות שיורדת לביאה, שלכן זה רק בגימטריה שם אלוקים. שם אלוקים ובגימטריה, אז אצלו נרגש ההשפעה והירידה למטה. ולכן הוא מדבר על נתמלא הבית כולו רע, כלומר הירידה והשפעה למטה. הדרגה של רבי יהודה, שזה ספירת המלכות איך שהיא בעולם האצילות, שם יש את שני המעלות. מצד אחד זה איך שהמלכות בעולם האצילות, בעולם של המשפיע, איך שספירת המלכות מיוחדת עם כל הספירות שלמעלה ממנה. ולאידך גיסא, בכל אופן זה ספירת המלכות, שהיא שורש ומקור להתהוות עולמות ביאה. לכן הם מודגש אצל רבי יהודה בר אילאי שני המעלות. הוא אומר גם קומה, שזה המעלה של שלימות עצמו, וגם שמינה הוא פרו על ביתו, כי מלכות בעולם האצילות יש בה את שני הבחינות. גם מה שהיא מעלתה לכשעצמה, מלכות כאחת מהעשר הספירות בעולם האצילות, וגם מלכות איך שהיא יורדת לביאה, זהו מה שפרו מינה הוא על ביתו. ולכן אומרים רבי יהודה בר אילאי, אילאי זה מלשון העלאה. בדרגה של רבי יהודה בר אילאי יש את המלכות איך שהיא בהעלאה, בעולם האצילות, ומצד שני איך שהיא יורדת כאן, פה למטה. מה ההוראה שאנחנו לומדים מזה בעבודת האדם? לכל אחד יש בחינת משה רבינו בתוכו. כשם שאצל משה רבינו היו שני המעלות, המעלה של שלמות עצמו והמעלה בהשפעה לזולת, אצל כל אחד מאיתנו צריך להיות אותו דבר. העבודה צריכה להיות קודם בשלמות העצמית שלנו, מהול, עבודה פנימית עם עצמך. וכמה שאתה עובד יותר עם עצמך, בדרך ממילא תוכל יותר להשפיע על הזולת. כלומר, נתמלא הבית כולו רע, להיות ממונה על ביתו של פרו, היכולת להשפיע בחוץ זה שלמות המשפיע. מתי רואים את גדלות המשפיע שהוא מעול והוא בעבודה האישית שלו כראוי? מתי שהוא משפיע על הזולת. אז זה שני עבודות הללו נדרש מכל אחד מאיתנו, אין השלמות הפנימית בעצמו להיות מעול, ואין להשפיע על הבית ועל העולם כולו, להאיר את כל העולם באור הקדושה.